אז אני בר, אני בת 34 מיפו. אני עובדת במועדונית פה במצוב 14 שנים. היכרות שלי עם העמותה היא באמת מגיל מאוד צעיר. קודם כל שבתור ילדה בבית ספר היסודי הייתה תוכנית שנקראת על סמים ועל סמים. אני זוכרת זה באמת, את החום והאהבה שהיינו מקבלים כבר באווירה איך שנכנסים. כל לשאול לשלומנו ומה איתנו ואיך היה בבית ספר. היום בדיעבד אני יודעת להגיד שהתוכנית מאוד עזרה לי, כי החלטתי לא להיות כמו ההורים שלי, וכן להצליח לצאת מהמעגל הזה ולעשות משהו שהוא אחר. ואני מאוד שמחה שניתנה לי ההזדמנות גם ללמוד על זה מגיל מאוד מאוד צעיר. אחד הדברים שאני הכי זכור לי מהעמותה, שלא משנה איפה אני נמצאת היום, זה שבאמת הם עזרו לי להתגייס. בזמנו שלחו מכתבים לצבא ובאמת הסכימו לגייס אותי אחר כך. כשסיימתי את השירות הצבאי, אז פנו אליי שנפתחת המועדונית הזאת החדשה בשכונת התקווה. ואני חושבת שמה שהיום מאוד מניע אותי זה באמת להיות לילדים את המקום שאני רציתי שיהיה לי, את המקום שאני חושבת שנותן להם ביטחון ונותן להם בית ונותן להם ערכים ומקבל אותם כמו שהם ונותן להם דחיפה לדברים שחבויים בתוכם והם עוד לא הוציאו אותם החוצה. אז הייתי אומרת לו שהוא בידיים טובות ושיקח תיק ושישים בתיק את כל הכלים שאוסף כאן וישתמש בהם בעתיד.